בימים משכבר בימים קדומים שלושה נחלים היו מפקים לרגלי החרמון הלבן חצבני ובניאס ודן פרצה מריבה באחד הימים בין שלושה נחלים כחולים וזקים לרגלי החרמון הלבן חצבני ובניאס ודן אז נסע חצבני קולו בירעם, הן אני הגדול החשוב מכולם, וחזר עוד שנית ויזעם, אני הגדול מכולם. ענה אז הבניאס מאף וחימה, הן אני הגדול וחשוב פי כמה, וזעף גם הדן ועם הם, אני החשוב משניהם.